היה כומר אחד רצה לצאת לחופשה. סופר, תקשיבי, חיים של אבא. כומר אחד רצה לצאת לחופשה. תקשיבי. והכומר הזה אמר, איך אני אצא לחופשה? מה אני אצא לחופשה? הרי אם אני אצא לחופשה, יבוא כומר אחר, ביום ראשון לוידועים, ייקח לי את הפרנסה, וחבל, מה? אמר, מה אני אעשה עכשיו? והוא גם יעשה להם הנחות אולי. אחד גונב, 100 דולר, אחד נועף, 200 דולר. יש תעריף לכמרים. כל חטא יש לו תעריף. קיצור, אמר, יבוא איזה כומר אחר יעשה הנחות, ייקח לי את העבודה, אני אחזור לפה, לא תהיה לי עבודה. מה אני עושה? אמר, יאללה, אני אלך לרבי. אני אלך לרבי היהודי, אני אשכנע אותו, יום אחד תבוא, תעשה את זה שלך, כי אני אעשה חופש, אני אחזור יום ראשון אחרי. בא לרבי, אמר לו, אבל תקשיב, בתנאי, הנשמה שלי, זה התעריפים, לא יותר, לא פחות, ואתה, אל תגיד להם שאתה רבי, אל תגיד להם גם מי אתה, כדי שאני אבוא שבוע הבא, הכל ימשיך רגיל, ידפוק רגיל. אמר לו, מה אתה דואג? מה, אצלנו היהדות, אנחנו ככה, סרגל. אמר לו, טוב. אמר לו, רק תקשיב, לגבי העניין של הכנסייה, ו... נפל על רבי רפורמי, נראה לי, אבל לא אפשר. הביא איזה רבי, נכנס ליום ראשון לכנסייה, יושב די עם איקסים שם, נכנסת אישה, נאהבתי, בגעתי בעלי, מה את אומרת, מה וזה, והיא מספרת, מה אתה תמשיך, שואל להשם ירחם עליהם, הוא גם שואל אותו, נו, איך היה, נהנה, יש דבר שמולד, זה חלק מהתעריף. טוב, על ניאוף, אומר לה, 300 דולר. אומרת לו, אוקיי, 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 אוקיי. אומר לה, רק, אני יש לי שאלה, I can? אז אומרת לו, of course, of course. אז הוא אומר לה, תקשיבי, תגידי לי את האמת. היית פה שבוע שעבר, לפני שבועיים, גם טענה כזאת, אומרת לי, יואו, איך אתה זוכר? אומר לה, לא שאני זוכר, אני פשוט יודעת, אני... תגידי לי, כמה פעמים זה כבר קרה שבגד בעלך? היא אומרת לו, זה אולי פעם ה-20 שלי. היא אומרת לו, למה? יש עניין גם לכמות בתעריף? הוא אומר לה, לא, אבל אני אגיד לך את האמת, בינינו, אני רואה שאת באה, חוזרת, עושה, מבקש סליחה וזה. בואי, בינינו גם שבוע הבא בטח תהיי פה, לא? אז היא אומרת לו, נראה לי. הוא אומר לה, אז בואי תקשיבי, בואי ניתן לך כרטיסייה. לעשר פעמים קדימה בחצי מחיר. אמרו לו, תקשיבי, תביא לי 1,500 דולר, קחי כרטיסייה, כל פעם שנאהב תעשי ניקום, אני סומך עלייך. משעה 8 עד שעה 8-9 בערב, כל ה-LAG, איך זה, השתבר שמו לעד, מסי ורונלדו, כולם נכנסים אליו, ההוא גנב 100 דולר, אומר לו בוא, קח קדימה, בקיצור עשה קופון, יצא הרבי הרפורמי, יצא מהכנסייה, למרות שלהם מותר. שבוע אחרי חוזר הכומר, יום ראשון, יום הוידועים, אף אחד לא נכנס! טוב. הוא אומר, מה הולך פה? טוב, אולי אנשים חזרו בתשובה, רבא ים, לא יודע מה הוא עשה פה. היו, טוב, שבוע, שבועיים, שלוש, אין קליינטים. הלך לרבא, אמר לרבא, תגיד לי, מה עשית? אמר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת. אצלך כל שבוע הם באים, מתאמצים, נוסעים, חבל על ההוצאות האלה. אני מנעתי מהם את זה, אני הבאתי להם כרטיסייה. הבנתי לפי האחורה, מה הולך להיות קדימה? הבאתי להם כרטיסייה, אמרתי להם, קחו. אומר לו, אתה נוכל, אומר לו, אני לא נוכל. אומר לו, למה? אומר, תראה, אתם מסתכלים מה הוא עבר, אתם גובים, ואתם רוצים שהוא יחזור לעבירה, כי היא משתלמת לכם. אמר לו, אבל מה עשית בזה שמנעת מהם? אומר, אני לא מנעתי מהם עבירה, הם לא יהודים. לקחתי להם רק חצי. רבי אמיתי, מה הוא עושה? הוא לא לוקח לך כסף על העבירה שעשית, יעני פדיון נפש. הוא צועק עליך, ערם כשופר קולך, להגיד לעמי פשעי. אתה צועק על יהודי, לא כי אתה שונא אותו,
כי אתה רוצה לזכך אותו, כי אתה רוצה להציל אותו, כי אתה רוצה למנוע ממנו מפלה. ובזה מה אתה גורם לו? לא לבוא שבוע הבא לשלם תעריף גבוה. את זה הרבי הרפורמי לא עושה, גם לא הכומר. אבל יהודי אמיתי, אומר הרב פה על הבדיחה הזאת, יהודי אמיתי יושב כל יום, לומד ובא ללמד אחרים על מה שהוא למד, כדי שהם לא ייתרו בטעות שעשו לפניהם, אבותם וחבריהם ומשפחתם ובני עירם. הוא טעה, תראה לאן הוא הגיע, אל תטעה אתה. כל היהדות מתבססת על דבר אחד, לזכות את הרבים, לזכך את ישראל, להגדיל תורה ולהאדירה.